אין דבר יותר ישראלי מלבשל ביחד. ליצור חיבורים מרגשים, מלהיבים ולא שגרתיים. השנה. במיוחד השנה. כולנו מבשלים שבועות ביחד. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו. ולהיכנס למתחם השבועות של תנובה. לגלות מתכונים פשוטים או מרשימים. את המנות הכי יפות או כאלה שילדים הכי אוהבים. בקיצור, המתכונים הכי מופלאים שחיבורים יכולים לייצר. חג שבועות שמח. מאיתנו, מתנובה.